אנחנו נתבשם, אז שיהיה שמח, ואני רוצה להודות לך שהגעת לכאן, יאב. תודה רבה, ולחיים. אכן, לחיים. ולא ניפרד בלי פינת החידושים והטכנולוגיה, אז אנחנו כבר אחרי ברצלונה, וזה הזמן לתערוכה כאן, כחול לבן, כנס רפואה וטכנולוגיה שנקראת Med in Israel, ונציגנו לשם, אולי היה צריך להרחיק, גיא מיד מצטרף אלינו, שלום לך. ערב טוב. היה מעניין? היה מאוד מעניין, זה גם ממשיך עד מחר בעצם. אז עוד יש הזדמנות למי שרוצה? זה אפשר, זה הכניסה אגב לכולם? כן, באופן עקרוני, כל מי שרוצה יכול להירשם ולהיכנס לכנס, זה מאוד מעניין, גם טכנולוגיה וגם הרצאות. אז מה למשל ככה תפס את עינך דברים מיוחדים שהיו דבר שם? דבר שנציין שזה כנס של מכון הייצוא, מעל 100 חברות ישראליות שמזמינות בעצם משתפים מכל העולם לבוא ולראות את הטכנולוגיה הישראלית, מסין, אירופה וכמעט כל מקום על הגלובוס. אחד הדברים שמאוד משך את תשומת ליבי זה חברה בשם אוגמדיקס, שבעצם משתמשת בטכנולוגיה של מציאות רבודה, לאפשר למנתחים לראות אל תוך המנותח. אפשר להגיד במילים אחרות, סוג של משקפי רנטגן, די מדהים, אנחנו רואים את זה עכשיו בווידאו, בעצם המנתח רואה את ה-CT שעשה הפציינט, מוקרן על גבי החולה, תוך כדי טיפול. תוך כדי ניתוח, על שולחן הניתוחים, מה שנקרא. בדיוק, מה שאנחנו רואים כרגע זה מה שרואה המנתח, זה מאפשר לבצע דברים בדיוק מאוד מאוד גבוה, בדיוק המקום הנכון שלהם, כולל להבין משמעויות של מבנה שונה מאדם לאדם, וגם בעתיד לקבל סוג של הנחיות או המלצות תוך כדי טיפול. הדבר הזה מאוד חדשני, זה נמצא כרגע בפיתוח, וזה בהחלט עוד שימוש מעניין של הטכנולוגיה הזאת. אז יפה, אז אתה אומר, וזה המצאה ישראלית. נכון, חברה טוב. ישראלית לגמרי, סטארט-אפ ישראלי מפה. יפה, אז זה בהחלט נראה מעניין, ועכשיו אני רוצה לדבר איתך על משהו אחר לגמרי. עד גיל 21 אני כבר לא אגיע לירח, לא יודעת מה איתך. עד גיל 22. יכול להיות 22 וחצי, אבל אתה אומר, זה כבר לא משהו בדיוני לחלוטין. ממש לא. בערך 30 שנה אחרי שהטיסה האחרונה לירח חזרה, אילון מאסק, היזם, האומני יזם, הכריז השבוע שהוא הולך להטיס שני אנשים עד סוף שנה ב-2018 לירח בחזרה. מה שאנחנו רואים כרגע זה בעצם ניסוי שבוצע בקפסולה שנקראת דרגון, שמחזירה את האנשים כמובן לכדור הארץ. מדובר על טיול, כי מי שיעשה את זה לא יהיו אסטרונאוטים מקצועיים, אלא שני אנשים ששלמו הרבה מאוד כסף. בעצם תיירי חלל לגמרי, לא... תיירי חלל לגמרי. הערכה מדברת על אזור בין 180 ל-200 מיליון דולר למושב. שיעשה לטיול הזה שיהיה בערך שבוע, שיקיף את הירח ויחזור, בערך 600 אלף מיילס, וכל זה בעצם סוג של חזרה גנרלית שספייסיקס מתכננת לקראת מסע למאדים. עכשיו, זה חזרה גנרלית אבל מאוד מאוד אמיתית, אם יש תקלה בדרך, שני התיירים האלה יצטרכו לדעת לתפעל את החללית, וכמובן שיעברו הכשרה מאוד ארוכה, ולכן לא מדובר על משהו שיקרה שבוע הבא, אלא בעוד שנה וחצי. מה שמאוד יפה לראות, שבעצם זו הטיסה הראשונה לירח, או סביב הירח, שמבצע גוף פרטי, חברה פרטית. כן, אז אתה אומר, בר מצווה של כמה דורות קדימה, יכול להיות שהמשאלה תהיה טיול הירח, וזה יהיה כבר משהו בהישג יד לגמרי. בתור התחלה טיול רומנטי זוגי, ואחרי זה כל המשפחה. טוב, אז כל אחד והעדפות שלו. אגב, טיול המאדים, הטיסה למאדים, איך שנקרא לזה, זה נדמה לי רק one way, נכון? הם לא... כרגע זה רק one way, כי מדובר על מסע מאוד מאוד ארוך, אבל לפי הקצב של החידושים שחברת SpaceX מנפקת, כנראה הם גם יפתרו את החלק הזה של איך להחזיר את האנשים חזרה. גם יעז, אנחנו בינתיים נשארים פה, תודה.